בוקר טוב לכולם. הזוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם, בשיר השירים בעמודים קופנון זין עד קופנון ט', שהוא מספר 53. מאמר לסוסתי ברכבי פרעה, לא נסיים את המאמר היום, אבל נתחיל איתו היום, בתף, באות תף קוף ט' זין. הגענו כבר לעמוד קוף נולחת. לסוסתי ברכבי פרעה דמיתך רעייתי. רבי שמעון פתח ואמר, ויקח 600 רכב בחור וחולה, תחזי, חוכמתה דמצרים, דכל מה דעבדו, לגבי רזה דחוכמתה דלילה עבדו, ופרעה חכים הווה יתיר, דעה לא מוקמה מלכה במצרים, היא לא יהיה חכים מכולו. לסוסתי ברכבי פרעה, לסוסתי ברכבי פרעה, דמיתיך רעייתי. רבי שמעון פתח ואמר, ויקח 600 רכב בחור וגומר. דרך הפסוק הזה הוא רוצה להסביר לנו את מה שכתוב לסוסתי ברכבי פרעה. בואו ראה, ידע כללי קודם, חוכמת מצרים הייתה שכל מה שעשו, עשו על פי החוכמה העליונה. ופרעה היה חכם יותר מכולם. כי אין מעמידים מלך במצרים אם לא היה חכם מכולם. תפקוף י' זין. עוד תפקוף י' זין, ועל דקתי ויקח, יהוא נטל קולה בחוכמה, נטל איתה דחוכמתה לגבי. אמר עמא דא 600,000 עינון, עלי דרוי והפרח בכל זני חרשין דילה, ועבד סגימין בסיסין וחרש חרשין, ונטל שיט 100 רכב ברירן, בחור ברירן בחרשין, תאונין בכל זני כסמין וחרשין כרז דילה, דאו ממנה דתמנה עליו. ועל כן כתוב ויקח, שרומז שלקח הכל בחוכמה, לקח לו עצת חוכמה. אמר, העם הזה הם 600,000 איש. נכנס לחדרה והפך בכל מיני הכישוף שלו, ועשה הרבה פיתויים, וכישף כשפים, ולקח 600 רכב ברורים, בחורים. בחור, היינו שהם הברורים שבכישופים, שבכשפים, ועמוסים בכל מיני קסמים וכשפים בסוד של למעלה, של אותו ממונה שנתמנה עליהם, דהיינו השר שלהם. אז מה הוא עשה? הוא מסתכל בחוכמה העליונה כפי שהוא מבין אותה. הוא מבין שהמלחמה האמיתית היא מלחמה רוחנית ולא מלחמה גשמית. ולכן הוא מבקש לעשות מלחמה בהם. כל מה שהוא עושה מבחינה גשמית, אומר אני רוצה להתאים את זה למשהו רוחני, ולפי זה אני רוצה לפעול. רושם 660 ריבו גברים לוקח 600 רכב, 600,000 איש, וכנגדם בדיוק את אותו 600. 600 רכב. אז אנחנו רואים שהתפיסה הזאת של לפעול כמו שיש בעולם העליון, היא תפיסה משולבת גם לאומות העולם. גם לפרעה שהיה חכם. אם כך, למה הוא לא הצליח? כל הכשפים שהוא יעשה, וכל הכוחות העליונים שהוא ירצה להפעיל, יש כוח אחד מעל הכל, שיש לי כוח של הקדוש ברוך הוא. תף קוף יוד ח' עוד תף קוף יוד ח' באבא נטל, טעין מקסמין מחרשין, 600 רכב בחור, דאבו ברירן לקבלה עד ישראל.
מכל רכב מצרים, כל אחד ואחד טעים בחרשו וקוסמוי, לה אבו חכימין במצרים, דלה, טעין, טעונית, דקיסמין וחרשין. והיה פרעה נוסע, טעון בכשפיו וקסמיו. 600 רכב בחור, שהיו נבחרים כנגד ישראל. וכל רכב מצרים, כל אחד ואחד טעון בכשפיו וקסמיו, לא היו חכמים במצרים שלא היו טעונים מסעות של, של קסמים וכשפים. מה זה קסמים וכשפים? שטענו, איך טוענים רכב ומה זה הרכבים האלו. זה עוד לא הסביר לנו, אבל לפחות אנחנו מבינים שזה לא מדובר על מלחמה גשמית רק, אלא מדובר על משהו רוחני, נפשי, עם כוחות של כישוף. האם קיים כזה דבר בכלל כישוף? תשובה, כן, הנה עובדה, זוהר אומר לנו שכן. האם זה פועל? כן. זה פועל אם אין לך את הכוחות הנכונים כדי להתגבר על אותו כישוף. תו קופיוטט. עוד תו קופיוטט, בשלישים על כולו, מהי בשלישים? אלא הזינין דחרשין לגליפן בתלה תלת, ושמנדים סעבו אבו בהתבן דתלה תלת. כולו גליפה בקסירין מזיינן, כגם נדיל אלה למה ולה, זיונין קסירין לגבי עוד ישראל. ושלישים על כולו. כולו. מהו ושלישים? הבנתי, לקחת 600 רכב בחור. אלה שלישים, אלה מיני כשפים, היו לו חקוקים בג' ג'. ושמות הטומאה בג' ג' אותיות כולן. חקוקים בקשרים מזוינים שכל ג' אותיות הן קשר. כן הקשרים של מעלה, שיהיו לו קשרי כל ז' כנגד ישראל. אנחנו רואים שגם בעין בית שמות שמכוונים בהם, שהם שמות של קדושה, כנגדם יש גם שמות של טומאה. והוא ידע שעם ישראל הולך בדרך של ימין שמאל באמצע, הוא גם לקח שלישים. עוד תו קוף קוף, כן. מה הכוונה ש... זאת אומרת, אנחנו יודעים שקו אמצעי הוא עושה, זה זיווג בקדושה, ובדרך כלל אנחנו מייחסים את הטומאה לצרה, למחלוקת, שיש כאילו רק בית קווים, אז מה הכוונה שיש פה שלוש אותיות? הוא פועל את זה כקוף, אחרי אדם, הוא לא באמת לוקח אותיות, למשל אפשר לקחת את האותיות רש וקוף ושין, אפשר לעשות בהם שקר. אפשר לקחת את האמת ולעשות אותה מת א', מת אלופו של עולם, חז ושלום. אז השאלה היא מה רוצים, איך מצרפים את האותיות. אז הוא מצרף שלוש, אבל זה כמו שיש בן אדם עם אמונה, אבל איזה אמונה? אני אדם מאמין, אני פועל עם אמונה, אני פועל למעלה מדעת הגוף, אבל במה אתה מאמין? אז לא מספיק שאומרים שהולכים בג' קווים, אלא צריך לראות איזה ג' קווים אלה. תו קוף קף. עוד תו קוף קף, על קלה כתיב, דעה איתה נטל על קלה, וגינה שצהלו לישראל ובחולו אבו, זה הנה משריין על קלה, דעבת נטלה כמה יודי ישראל. אז אמרנו, כתוב ושלשים על כולו, אומר, ושלשים על כולו, הכתיב הוא על קלה, בלי ו' בסוף. כיוון שחסר בו ו' שעומד, שלקח עצה על הקלה שהיא השכינה, כדי לחלות את ישראל. וכולם, דהיינו כל השלישים,
היו מיני קשרים על הקלה, על השכינה. זה היינו השכינה שהייתה נוסעת לפני ישראל. אמר, אם אני נצח את היחד שלהם, אם אני אצליח לפגוע ביחד, אז אני אנצח אותם. אבל כמובן שהוא לא הצליח, אבל צריכים לראות שפרעה הזה נמצא בכל פעם מחדש. וזה מה שהוא מנסה לעשות. עם כל מיני תירוצים שהם דומים לקדושה. כי הוא היה בדרך של ג' קווים, הוא אומר. תו קוף קף א'. עוד תו קוף קף א', מיד ויחזק השם את לב פרעה וירדוף אחרי בני ישראל, ובני ישראל יוצאים ביד רמה. מיד רמה לא כתיב, אלא ביד רמה. היא יד הכתיב בויר ישראל את היד הגדולה, היד הגדולה היא יד רמה. מיד ויחזק השם את לב פרעה וירדוף אחר בני ישראל, ובני ישראל יוצאים ביד רמה. מיד רמה לא כתוב, אלא ביד רמה. הוא שהוא יד שכתוב בה, וירא ישראל את היד הגדולה, אשר היד הגדולה הוא יד רמה. דהיינו יד ימין שהיא חסד. כי יד ימין נקראת היד הגדולה. אז למה הוא קורא פה לרמה הגדולה? יש את היד הגדולה, היד החזקה והיד הרוממה. היד של יעקב אבינו היא יד הרמה, לא היד של אברהם אבינו. יד אברהם אבינו נקראת היד הגדולה. אלא צריך אולי לומר שמדבר, אולי קורא גם פה לקו ימין, יד הרמה, אבל קו אמצעי יש את השליטה של קו ימין על קו שמאל. אולי מטעם זה הוא קורא לה יד הרמה. רגע. והאיש העתה, חכה קודש ברוך הוא בי היד, כל דיוקנין וכל חיילים ותוקפין למצרי, איזם לדינון חרשין וכסמין דעבדו, שעתה דאבה עתיין בחרשה דא, האי יד אבא חכה קבה לקבלי ההוא חרשי, והתעברת וקמה דאוד יקנה דאבה חכה קבהו יד. דאוד יכתיב במנחה השם לנדרי בכוח, אם מנחה השם תראה צויב. ובגין היי דימיתיך דיוקנין מציורין חכי כנביך, הגבנה לתוסבתה דפרו עד אחה. באותה שעה חקק הקדוש ברוך הוא ביד הזו, כל הצורות וכל הצבאות וגיבורי מצרים, כמו שהמחשבים והקוסמים עושים בשעה שבאים לעשות כישוף. אותה יד הייתה חקוקה בה כנגד אותם המחשבים, ונשברו לפני אותה הצורה שהייתה חקוקה ביד ההיא. זאת אומרת שיש לנו כוח שנתן לנו הקדוש ברוך הוא, שהוא כוח האמונה, שזה קו ימין, כנגד הכוח הזה של מצרים. זה שכתוב, ימינך השם נעדרי בכוח. ימינך השם תראה צויב. ומשום זה, כתוב לסוסתי ברכבי פרעה, דימיתיך רעייתי. דימיתיך הוא לשון דמיון וציור. כי דמויות וצורות חקקתי בך כאין סוסי פרעה. אז מה הוא מתכוון?
שאת דומה לאותם כוחות שהיו בסוסי פרעה. לסוסתי ברכבי פרעה דיביתך, רעייתי. זה נשמע קצת מעליב. תראו לכם בעל בא לאשתו ואומרת לו, אומר לה, אני מדמה אותך לסוסה. של פרעה. כן. אז הוא אומר, דימיתיך, מה זה דימיתיך? שזה לשון דמיון וציור. למה? כי דמויות וצורות חקקתי בך כאין סוסי פרעה. מה זה כאין סוסי פרעה? הוא אומר לה, שנתתי בך, אני רואה בך את כל הכוחות שיכולות להיות נגד סוסי פרעה. כי הרי איך בנינו, איך הוא בנה את הקדושה, את האמונה, הוא אומר, אני בונה את האמונה הזאת שנקראת היד הרמה או היד הגדולה, שהיא יד ימין, ימינך השם נהדרי בכוח, ימינך השם תראה צויב, אומר, היד הזאת שאני עשיתי, יד ימין, צד האמונה שבי, היא כנגד כל הכוחות של סוסת פרעה הזאת. לסוסתי ברכפה פרעה דמיתיך. מעניין. אוקיי, הלאה. עוד תף קוף קף ד' אלא ודאי קולה בקישור הדרז אחד היו. לסוסתי ברכפה פרעה, האדרנה למילה הקדמה, לחד קודש בריך רומן אלה על כל עינון וחלוסין ומשיריין דלתתה למעבר רשע דילון. מעוזים נעים, שבחת אדיר, ולה שכיחת וכל אוכלוסי דילה משבחן, תדיר, ולה שכיחו לעלמין. אבל בקשר הדברים שבפסוקים לא נקשר הביאור הזה. כי אם כן, מה זה שייך למקרא של למעלה? ומה זה שייך בסוד האהבה והשמחה של השיר הזה? ומה רוצות כאן מרכבות פרעה? ומה השיב לה? תפקוף קוף ד' כל זה זה שאלה, כן. בעצם הסברנו את זה קצת, אבל צריך להסביר יותר מדויק. אנחנו מבינים שלפי מה שאמר עד כאן, נתן בה, הוא רואה בה את כל הכוחות כנגד כל מה שיש בסוסת פרעה הזאת. לכן זה כנגד. כנגד, זאת אומרת, יש פה את הכוח להתגבר על כל הכשפים שיש. תו קוף קוף ד' תו קוף קוף ד' אלא ודאי קולה בקישורה דרז אחד היו. לסוסתי בכלי פרעה. האדרנה למילה קדמה, דחת קודש בריך רומן אלא על כל עינון אוכלוסין ומשיריין דלתתה למעבר רשע דלהון. מעוזים נעים, משבחת תדיר, ולה שכיחת וכל אוכלוסין דילה משבחן תדיר. ולא שכיחו לעלמין. אלא ודאי הכל הוא בסוד קשר אחד. לסוסתי, ברכבי פרעה, נחזור לעניין הראשון. כשהקדוש ברוך הוא נתן אותה, את המלכות להיות ראש, על כל הגדודים והמחנות שלמטה, מאותו זמן היא משבחת תמיד, ואינה שקטה. וכל המחנות שלה משבחים תמיד ואינם שוקטים לעולם. מה זאת אומרת כשהקדוש ברוך הוא נתן את המלכות להיות ראש על כל הגדודים והמחנות שלמטה? הכוונה היא למלכות דאצילות. שהמלכות דאצילות היא ראש לכל באי ביאה. והוא נתן אותה מנוסרת מהזעיר אנפין, ונתן פה את הכוח של היחד, של השכינה הקדושה. והיא עוסקת בשבח הקדוש ברוך הוא, שנתן בה את הכוח הזה של החסדים העליונים, כדי להיות גדולה בזיווג, ולהיות נותנת לכל
עולמות בריאה, יצירה ועשייה, לנשמות הצדיקים, את ההערה שקיבלה בזיווג מלבן. מתי היא יכולה להיות במקום הזה? כשהיא העלתה את האחאב שלה מביאה. מהו ביאה הזה? שם יש קליפות. ברגע שהרימה רגליה מביאה, קמה מאפר ובא לאכל אבא ואמא, לזיווג עם זעיר אנפין, אז יכולה הייתה מתוך המקום של האהבה עם זעיר אנפין באכל אבא ואמא להשפיע על התחתונים. תו קוף קפה. או תו קוף קפה, ותושבחתה דרכי מודה, אבא שירותה, עקד נפקד ממצרים, כל אוכלוסין דיללה ותתה, אבו כמה, וכתן השריעה, תריכי מודה, ושבחתה לגבי אלה, וסוסבן, לפרור, תיחור, יבא נטלנה, בתראות ישראל, היא שריעה, ותושבחתה, דרכי מודה, לגבי אלה. ושיר אבא, שיר האהבה הזו, שאמרנו שהיא משבחה תמיד ואינה שקטה, אז היא התחילה אהבת השיר כלפי מעלה. וסוסי פרעה מרכבותיו היו נוסעים אחר ישראל, והשכינה התחילה בשיר האהבה, למעלה לזעיר אנפין. מה הכוח של אותה שדימה אותה לסוסי פרעה? זאת שהייתה השכינה הקדושה שהיה בה את הכוח ונתן אותה להיות ראש על כל הגדודים והמחנות שלמטה. אותם אלה שלקח פרעה כנגד הקדושה, הוא נתן לה שליטה עליהם. כיצד? בכוח האמונה שיש בה. והיא משבחת את השם. הם רודפים והיא משבחת את השם. תפקוף כפב. עוד תפקוף כפב, וקודש הבריחו לא באה בתושבחתה באו זימנה. כמעט את הנינה נכתיב, ולא קרה וזל זה כל הלילה, ויהיו איש תקלה מגודו שבחתה, דרכים מודה שריעה. והקדוש ברוך הוא לא רצה באותו זמן בשירה. למה? הרי היא רוצה את טובתו, כמו שלמדנו שכתוב, ולא קרב זה אל זה כל הלילה. והוא השתיק את המלכות משיר האהבה שהתחילה. תו קוף קו זין, נסביר את זה אחר כך יחד. עוד תו קוף קו זין, פוק חזה, קלה דקיימה ברכימו למחימה לבעלה, קד חמת להתערה, דרכימו לגבי, ושריעת לשמחה לגבי, והיא עולה בלת בתושבחתה, משתקה ושתיקו מתערותה, דרכימו לשריעת, איך שכח ליבה אורותה. צהורי קלה, שהיא באהבה לראות את בעלה, כשרואה אותו, מתעוררת באהבה, הוא מתחילה לשבחו. ואם בעלה אינו רוצה השבח, הוא משתיקה לשתוק מתעוררות האהבה שהתחילה, איך ישקוט ליבה ורצונה. אומרת, ייתכן שאני אשתוק, אבל איך ליבי ישתוק. אתה אומר לי לשתוק מהשבח שלך, ואני אומרת לך, שכל כולי באהבה אליך, ואיך ישקוט ליבי. הרי אני רואה את הדבר העצום והגדול שבך בורא יתברך, ואיך אני יכולה לשתוק במקומי. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. כיצד היה נקבע מיהו מלך במצרים? ומה זה אומר בנפש האדם? נקודה שאלה שנייה. איזו עיצה
לקח פרעה כנגד ישראל, בכתוב, ויקח 600 רכב ברחור וגומר. אגב, כך הסבר מהו, ושלישים על כולו. שאלה הבאה, מהו הכוח של ישראל המתבטא בכתוב, וישראל יוצאים ביד רמה? כיצד זה קשור לכתוב, לסוסתי ברכבי פרעה דמיתיך רעייתי. שאלה הבאה, מדוע משתיק הקדוש ברוך הוא את השכינה הקדושה מהשבח והשירה שלה כלפיו? עד כאן היום, תודה.